סכין, תדקור את הערבי. צחי הזה לוקח את הסכין ודוקר את היהודי. ופה אתה ממם, מפגר מטומטם. ממם דף, תת, מפגר מטומטם טוטל. תגיד, אתה נורא, אני בכלל שם סכין, אתה רוצה את זה עליי? רבו ישראל, מה ההבדל בין אדם לבהמה? מה ההבדל? חשבתם שזה לא יגיע. הפסקה 10 דקות, חבר'ה. תנו לו קודם כל חיות כפיים, בוא תעשה לנו את הריקוד. בוא תעשה את הריקוד השבועי, בוא בוא, מחכים לך כולם, בוא בוא בוא. בוא. nay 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 de boli bo nay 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 אתה יודע מה, אני קודם מכתב ריקודים, אני מבסוטים לזה? בטח, בוא תלך עכשיו ריקוד פה, ליד המצב, על המצב. בוא, עושים את הטייפ, עושים את הטייפ, בוא נשמע, בוא. אני מבקש שיצמחו. בוא, בוא, בוא. בוא. אני מבקש שיצמחו. בוא, בוא. כי אני צדיק. בטח, תעשה. אני לא מבקש. בוא, נעשה, מה? וגם כזה, לרחת את הזה. מה? ברך את זה, מה שכתוב כאן. בוא, לידי נברך, בוא. אבישג בטרן, איזה צדיק, בוא. וברך גם, ברך את עמוס. עמוס בן פורטונה, שיהיה לו ספר בבת. רפואה שלמה, בטח שברך. כי יש לו אנורקסיה. אנורקסיה, אנורקסיה. לא נעים. היא זכה להיות שמן בזרוע ושמן. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא. תראה מה סבבה. זה מצחיק. זה לא צריך כמו דבר. יאללה, כדאי. אני חושב את המוזיקה פה. כן, יש לנו את המוזיקה פה. יבין את המוזיקה, כאילו. לא, תעשה את המי המוזיקה, אנחנו נשמע. לא, אבל נשמע את המוזיקה פה, זה משהו יפה. הבנתי, יש עכשיו, אתם נשים לב, מה שעכשיו? לא, יש את זמן, יש את זמן. איזה מור. שתי דקות, יש לך לשעות. שתי דקות, קדימה, שתי דקות, אנחנו באמצע שיעור. לא, אבל נשמעו את המוזיקה פה, זה יפה, אבל. לא, אה, זה יפה. שלושת השבועות, אתה נעשה את זה. מה זה משנה, זה מוזיקה, זה מסבך את האנשים. תעשה את זה. כי אנשים אוהבים את זה, הם תייחסים לזה. שמע את זה אתה, תעשה לנו ריקוד קטן, נשמע. יש לך עוד דקה ו-40. הזמן עוזר. משכני, לי, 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 לי. וואי. אבל זה יותר להיות בשמחה, נכון? יש לך דקה ו-20 לשם. לא, נחמן מומה, אני אומר להיות בשמחה. נכון, אתה חבר, כולם מחכים שם במצלמה. וואי. הפסת כבר 10 פעם, תגידי. וואי, איזה מיקרופון, המיקרופון עובד, אבל מיקרופון. המיקרופון עובד, כן. אולי גם תשאיר בינתיים. יאללה. וואי. Don't you pay the tone, don't just forget me, don't you go for me. Who's good? How about you, Shemesh? It's back where it's a zero. Hey, you Shemesh, that was the car, man. אבל צדיק אבל, לא חושב, צדיק אבל. יש פה בית מדרש עליון, אבל זה... לא, אבל אני חושב, צדיק אבל, חושב, צדיק. מה, חבל, מה? חושב בחור טוב. מי, אתה כן? אתה או מייקל ג'קסון? גם אני, גם חושב. עזוב את מייקל ג'קסון. ואתה יודע גם איזה חסטני עשיתי? מה? הזכרתי למי ששאל אותה בעמיד בשנת 80 ומשהו. האלה זה חושב את זה לא אחתם אותם. לא רק עכשיו את זה מה צדיק אני, נכון? יאללה, שמה, שרקו הגדול, שיחקת אותה הכי יקר שמשמור אותך.
תזכה לאורכות ימים. ניקיתי את זה מהמייקל ג'קסון. לא, תזכה לאורכות ימים, אבל תזכה לאורכות ימים. גם אתה נשמע, השם ישמור לך, נשמע, השם ישמור לך. תגיד ברוך הוא שמור אותך מלמעלה. אמן, בסדר, נשמע. אבל אתה יודע שלי ושלך 90, אתה יודע שלי, אתה יודע... כן, אני יודע, אני יודע. לא, לא, 99, אני תמיד 99. סיטואציה. עד 120, חיים טובים, השם ישמור אותך. עשה סיבוב שאתה חוזר, תצא להם איזה סיבוב קטן. אתה יודע גם מכן בכנסיות גם כן. אה? מכן בכנסיות. בכנסיות? מכן בכנסיות. אה, בתי, אה, צעדי ריקוד, לא ספקו. וגם היום אחד הגעתי פה את השאג' ואת הכוסות. שכוח. אבל ברוך טוב, אני לא יכול שאני ברוך טוב. מה, ברוך נשמה, מה זה ברוך טוב? נזכה לאורך אתם עם סביבך שנות חיים. אמן, גם לך נשמה חיים טובים. דוד יקר, אוהבים אותך נשמה שלי. אל תשכח לבוא כל יום חמישי, בסדר? רק זה על המצלמה נשמה. לאט לאט. שם ישמור אותך. כשאתה הולך בדרך, תעשה סיבובים ככה על הרשק. אני אוהב את אוכל של שבת גם כן, אתה יודע את זה. אתה אוהב את אוכל שבת? כן. יפה מאוד ככה, אני גם. רגע, השם ישמור אותך, נשמה. סליח, דוד היקר. נו לו עוד פעם כפיים, רבוי, סדנו לו, נו לו. אתה יודע שאתה תיקו בלובה, זה פשוט עובד טוב. ברוך השם.